שלום חברים, אני שמח שהצטרפתם אליי היום. אני אייל שבתאי מפרש סטודיו, מקבוצת בית לעסקים, והיום אני רוצה לתת לכם טיפ איך לגרום לכולם לאהוב אתכם. ואני מדבר על הבוס שלכם, השכן שלכם, אמא שלכם, האישה שלכם, דוד שלכם, כל מה שתרצו, איך לגרום לו שרמת החיבה אליכם תעלה. וזה מאוד פשוט. מה שבעצם אנחנו צריכים לעשות זה לתת לבן אדם השני הוויה. מה זאת אומרת הוויה? בעברית פשוטה זה לתת לו פידבק על משהו. אוקיי? לדוגמה, אם חבר שלכם סיפר לכם שהוא היום בבוקר, הוא קם בבוקר והוא רץ 10 קילומטר. אז תפרגנו לו, תגידו לו, וואלה, באמת? אתה באמת נראה ספורטאי, ואתה באמת נראה בכושר. אפשר גם מנגד להגיד לו, כשהייתי צעיר, רצתי 30 ככה, בלי שום בעיה. אז זה בעצם, בצורה הזאת בעצם אתם מקטינים אותו. אבל בצורה של לתת לבן אדם, להגיד לו, וואלה, כל הכבוד. הבן אדם קם בבוקר, יתאמץ, בשביל שיגידו לו, איזה יופי אתה נראה. אז תגידו לו, איזה יופי אתה נראה. זה מאוד פשוט. ואם ניקח את זה לענייני עבודה, אתם יכולים ללכת לבוס שלכם ולהגיד לו, תשמע, בינינו, אני רואה שאתה עושה ממש עבודה יפה. כאילו, החברה, כאילו, מה זה מתקתקת וזה, למרות שאתה קשוח, באמת זה כיף לעבוד פה. וזה, גם לבוס זה ממש ממש חשוב. הבן אדם משקיע את כל כולו בעבודה, אף אחד לא מעריך אותו. תמיד אנשים חושבים שהוא לוקח את כל הכסף הביתה ונותן לנו בקושי איזה 1.5 שקל. ואם תפרגנו לבוס שלכם, אז יהיה לו יותר מצב רוח, הוא יותר יפרגן לכם. בכלל, המצב הכללי בחברה יעלה, ואתם רק תרוויחו מזה וגם הוא ירוויח מזה. לאו דווקא אפשר לפרגן רק לבוס, אפשר לפרגן גם למזכירה, שהיא בעצם מנהלת את כל העניינים פה במשרד. אוקיי? אפשר להגיד לציונה, איזה עבודה יפה את עושה. חבל עליו, איך את מנהלת פה את כל העניינים. דברים פשוטים, באמת, היא באמת עושה את זה. אז באמת, תתחילו לפרגן אנשים שסביבכם כל הזמן. תתנו להם וידועים על מי שהם. בן אדם למד 7 שנים רפואה, תגידו לו, כל הכבוד, איזה רופא מדהים אתה. בן אדם למד אדריכלות, איזה עבודות יפות אתה עושה. הבן אדם נהיה עורך דין, תראו איך עורך דין תמיד רושם את השם שלו, העורך דין XYZ. תמיד הוא מכניס את ההוויה של מי שהוא בתוך החיים שלו, בתוך השם שלו, הוא ממש רוצה לקבל את הפידבק הזה. אתם יודעים, גם אומן שעולה לקהל, שעולה לבמה ושר לקהל, מה הוא רוצה? תשאלו כל אומן מה הוא רוצה בסופו של דבר, הוא רוצה פשוט שיתנו לו הכרה. שיגידו לו איזה יופי אתה שר, שימחאו לו כפיים. זה מה שהוא רוצה, הוא עובד חודשים לגבי חודשים, מורעב ללחם, אבל מה שמעניין אותו באמת זה שמישהו ימחא לו כפיים בסופו של דבר. ואלו הדברים הקטנים ששווים הרבה יותר מכסף. וגם לבוסים אני קורא פה, לכו לעובדים שלכם ותפרגנו להם. זה שווה הרבה יותר מעוד תוספת של 1,000 שקל למשכורת. אז פשוט לפרגן. אז אני מאחל לכולם בהצלחה, ותסתכלו סביבכם איזה אנשים יש סביבכם, ופשוט תלכו ותדעו להם הוויה. תגידו להם כל הכבוד שאתה כזה. אוקיי? אז בהצלחה וספרו לי איך היה. ביי!